שלום חברים, כאן קריפטו נחום, וברוכים הבאים לסרטון שבו נלמד איך אפשר להרוויח כסף מקריפטו מבלי לצאת מבורסה אחת, בייביט. היום נבחן את כל הדרכים שאפשר להרוויח בהן, גם אם יש לכם פיקדון קטן, החל מקנייה פשוטה של מטבעות, דרך הכנסה פסיבית ועד אסטרטגיות פעילות כמו מסחר, מימון או פנדינג ובוטים מסחריים. נתחיל מהבסיס, קנייה רגילה של מטבעות. זה כמו בשוק ההון, שם אתם קונים מניות, ובקריפטו אתם קונים מטבעות של פרויקטים. לדוגמה, XRP, אתריום, סולנה, טון, יוני או הייפ. כל עוד הפרויקטים האלה מתפתחים, גם הערך שלהם עולה, ואתם מרוויחים מזה. אבל לפני שקונים, חשוב להבין מה קונים. בבייביט זה נוח. נכנסים לטרייד, ספוט, מחפשים את המטבע, לוחצים על overview ודאטה, קוראים על הפרויקט והמדדים שלו. לניתוח מעמיק יותר, אפשר להשתמש באתר CoinMarketCap, שבו יש את כל הנתונים החשובים. אם אתם רוצים שנעשה סרטון איך לעשות תיק השקעות בקריפטו, תכתבו בתגובות. וכאן הצופה החכם שואל, מה, אני רק קונה ומחכה? איפה הדיבידנדים כמו במניות? שאלה מעולה. במניות יש דיבידנדים, ובקריפטו יש סטייקינג. בבייביט נכנסים ל-Finance Earn, ושם יש שתי אפשרויות. Easy Earn, כמו פיקדון בבנק. אתם מפקידים מטבעות, הבורסה משתמשת בהם לנזילות, ואתם מקבלים ריבית. הריבית משתנה, אבל זו הכנסה פסיבית. On-Chain Earn זה סטייקינג אמיתי. המטבעות שלכם ננעלים ברשת Proof of Stake, ואתם מקבלים תגמול מהבלוקצ'יין. בבייביט יש כיום בערך 13 מטבעות זמינים, כולל ביטקוין. נכון, ביטקוין לא Proof of Stake, אבל משתמשים בו כבטוחה להלוואות דרך Avalon Labs, וזה עדיין מניב רווח. עכשיו נעבור לצד הפעיל, חוזים הטבעיים. בבייביט, תחת טרייד, פיוטרס, אתם לא קונים את המטבע עצמו, אלא חוזה עליו. היתרון הגדול, אפשר להרוויח גם כשהשיק עולה וגם כשהוא יורד. לונג, כשאתם מאמרים על עלייה, שורט, כשאתם מאמרים על ירידה. יש גם מינוף עד פי 50, אבל שימו לב, ככל שהמינוף גבוה יותר, כך הסיכון לליקווידציה עולה. אם אתם סוחרים במינוף פי 5 והמחיר יורד נגדכם ב-20%, הפוזיציה נמחית. לזה קוראים ליקווידציה, כשבורסה באופן אוטומטי סוגרת עסקה שלכם, כי אין לכם מספיק כסף כדי לתחזק אותה. בשביל שלא יקרו דברים כאלו, לפני פתיחת המסחר, תעשו חשבון רווחים וסיכונים. בבורסה אתם תמיד יכול לראות מה המחיר שבו בורסה סוגרת את העסקאות שלכם. בחוזים עתידיים אין תאריך תפוגה. כדי שהמחיר של החוזה לא יסטה מהמחיר האמיתי בשוק, יש מנגנון שנקרא Funding Rate. כשיש Funding Rate חיובי, הלונגים משלמים לשורטים. כשיש Funding Rate שלילי, השורטים משלמים ללונגים. ופה בדיוק הנקודה שבה אפשר להרוויח. אני אראה לכם שתי אסטרטגיות המרכזיות, איך אפשר להרוויח עם Funding Rate. אסטרטגיה פעילה. פה אתם כל 8 או 4 שעות, תלוי במטבע ומצב השוק, בודקים מה האחוז של Funding Rate. אם הוא חיובי, אתם פותחים עסקה לונג, וכששלילי, אז שורט. אחוז שרשום בבורסה זה הרווח שלכם מהסכום שהשתמשתם בעסקה. אתם עוקבים אחרי ה-Funding Rate בבייביט, וכשאתם רואים ריבית גבוהה, נכנסים לכיוון הנכון, לונג או שורט, לפני מועד התשלום. הכי חשוב, לשים Take Profit, כי בדיוק בזמן התשלום המחיר בדרך כלל קופץ. ואם אתם תסגרו את העסקה במינוס, אז כל הרווח שלכם הלך. זו האסטרטגיה לא למתחילים, אבל אם אתם מעוניינים בשכר יומי, זו הדרך טובה להתמגן, לפתוח עסקות קצרות עם רווח מובן. אסטרטגיה פסיבית, רגועה יותר. פה אתם כבר לא צריכים כל 8 שעות מול המסך לפתוח עסקתות ולקבל אחוז קטן. זה יותר לאנשים שרוצים לפתוח פעם ופשוט להרוויח מינימום 10% ב-USDT בשנה. נעשה כדוגמה עם מטבע סולנה. נניח שיש לכם $1,000. ב-$500 קונים סולנה בספוט, וב-$500 פותחים שורט על סולנה בפיוטרס. כך אתם מרוויחים רק מה-Funding Rate, לא מהכיוון של המחיר. בלי מינוף זה כמעט חסר סיכון, סביב 10% בשנה ב-USDT. אבל אם אתם משתמשים באסטרטגיית הפסיבית, אז כדאי לכם לראות עוד משהו. כשאתם עושים סטייקינג לסולנה בבייביט, אתם מקבלים BB-Sol, טוקן ביחס 1:1, שאפשר להשתמש בו כבטוחה לשורט. ככה אתם מקבלים גם ריבית מהסטייקינג וגם מהפנדינג. רווח כפול. אתם פותחים שתי עסקאות, ספוט ופיוטרס, וספוט סולנה אתם מעבירים לסטייקינג בורסה. מקבלים BB-Sol ומשתמשים בו כבטוחה לעסקה פיוטרס.
בבייביט יש 5 סוגים של בוטים, אבל הפופולריים ביותר הם DCA בוט, קנייה הדרגתית במרווחי זמן קבועים, אסטרטגיית ממוצע עלות, גריד בוט, מסחר לפי תנודות. על הבוט DCA יש לנו סרטון, אתם מוזמנים לצפות בו בקישור למעלה. ועכשיו אני אספר מה זה גריד בוט ואיך הם עובדים. הבוט פותח רשת של פקודות, קנייה כשהמחיר יורד, מחירה כשהוא עולה. אתם ממש יכולים לראות איך זה נראה. קווים ירוקים זה קנייה, וקווים אדומים זה מחירה. בספוט זה בטוח יותר, בפיוטרס זה רווחי יותר, אבל גם מסוכן יותר. כי פיוטרס יש מינוף. במידה ואתם עשיתם בוט פיוטרס, אבל עם מינוף אחד, שזה ללא מינוף, אז אין לכם סיכון של הליקווידציה ובוט סוחר בחוזים עתידיים. גם אל תשכחו מעמלות קנייה. הגדרות פשוטות ודומות גם בספוט ופיוטרס. בוחרים טווח מחירים, הן אילו מחירים אתם רוצים לסחור, לדוגמה במטבע סולנה זה 120 ו-220. מספר הרשתות, כאן יש לבחור כמה רשתות או נקודות קנייה אתם רוצים. הכל תלוי באסטרטגיה שלכם לקנות בתדירות גבוהה או נמוכה. Take Profit, Stop Loss ועוד, זה כבר הגדרות נוספות שכדאי להכיר ולהשתמש, כי הן יכולות לשפר ברמה את הבוט. ולסיום, עולם ה-DeFi. בקצרה, DeFi הוא תחום בעולם הקריפטו שמאפשר לבצע פעולות פיננסיות כמו הלוואות, מסחר והשקעות, בלי בנקים או מתווכים, באמצעות חוזים חכמים על הבלוקצ'יין. המטרה של DeFi היא לתת חופש ושליטה מלאה למשתמש על הכסף שלו. אני אראה לכם איך להכיר DeFi ישירות בתוך בורסה בייביט. אם שמעתם עליו אבל לא ידעתם מאיפה להתחיל, אז כאן זה פשוט ובטוח. אפשר לקחת הלוואה על בסיס המטבעות שלכם, או לתת הלוואה לאחרים ולקבל ריבית. דמיינתם פעם את עצמכם בתור בנקאי בכיר? עכשיו אתם יכולים להביא הלוואה לאנשים להרבח. אתם נכנסים לאזור עם כל ההלוואות ובוחרים להביא הלוואה. אחר כך אתם רק בוחרים סכום, פרק זמן ואחוז. בורסה ממליצה לכם לאיזה פרק זמן יש אחוז הכי גבוה בשוק. אתם יכולים לשנות אותו או להשאיר. זהו, אתם נותנים כסף לאנשים ומרוויחים. בכל הקריפטו יש מלא מטבעות, ואתם עוד תכירו. אבל כדי להפוך מטבעה אחד לשני, לא חייב למכור ולקנות חדש. אפשר פשוט לעשות סוואפ או חילוף. וכדי זה יעבוד, צריך שמישהו יביא מטבעות להחלפה. אז פה יש גם הזדמנות לרווחים. אתם מפקידים 2 מטבעות, למשל ETH ו-USDT, ומרוויחים עמלה מכל עסקת החלפה של משתמשים אחרים. יש הרבה פרויקטים ב-DeFi להחלפות. אבל גם בבורסה זה אפשרי. כמו שאתם רואים, אחוזים פה די סבבה. רק לפני שאתם שמים בברקות מטבעות שלכם, כדי לחקור לעומק מה זה ואיך כל חילוף עובד. העולם של קריפטו עצום, ואפילו בתוך בורסה אחת אפשר להרוויח בעשרות דרכים, מהכנסה פסיבית ועד אסטרטגיות מורכבות כמו דלטה ניטרלית. הכי חשוב, אל תמהרו. תבינו את הכלים, תדעו את הסיכונים ותתחילו בקטן. בערוץ טלגרם שלי אתם תמצאו הסבר מפורט על כל הדרכים שהסברתי בסרטון, עם כל התמונות ופירושים. קישור בתיאור. אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק. יירשמו לערוץ ותכתבו בתגובות אם תרצו שאסביר על אופציות ואסטרטגיות רווח מתקדמות. נתראה בסרטון הבא, ואל תשכחו, תמיד תשמרו על רווח.